אני רוקסה אותך. אני רוקסה אותך. אני מרגישה אותך. אני אוהבת אותך. היכן אתה נמצא? בוא, תהיה לידי. ריקוד האהבה. אני רוקסה לראות את גופך. אני רק רוקסה להגיד לך שאני אוהבת אותך. אני רוצה לגעת בך. אני מרגישה את אהבתך. אני רוצה להתעלף איתך. אני רוצה לראות אותך. אני אוהבת אותך. La canción Ani Oevet Otcha, Te Quiero, fue lanzada por Central 7 en el año 1999. Ashir Ani Oevet Otcha, Te Quiero, buksa alidei Central 7 בשנת 1999.